בסדר. שלום לכם, ברשות הרב שלה, ברשות הרמים. עסקנו בשיעורים הכלליים כל החורף ביסוד של המתת מלאכות שבת. ניתחנו את המלאכות עצמן ואת העקרונות שלהן. עכשיו עם סיום הדיון במלאכות, אני רוצה ללמד דבר שהוא לא קשור למלאכות דווקא. והוא מה שכינו הראשונים מרגלית שבידינו מדברי הרמב״ן. כך כינו הראשונים את הדבר הזה, הריטב"א, מרגלית שבידינו מדברי הרמב״ן. לכן, מה המרגלית הזאת? הרמב״ן נמצא בשני מקומות, פעם אחת בפירושו לתורה, לפרשת אמור, ופעם אחת בדרשת הרמב״ן לראש השנה, כמובן שהתפרסמה פעמים רבות, בשני המקומות האלה הרמב״ן חוזר על הרעיון הזה. אגב, בהמשך נראה שבהשגות שלו לספר המצוות הוא לא אומר כך, אבל ברמב״ן לפרשת אמור הוא מעריך וחוזר על זה בדרשה לראש השנה עם קצת שינויים. סתם תופעה מוזרה קצת, מעניינת, שהרב פיינשטיין כשעוסק ברמב״ן הזה אומרים שזה רמב״ן על התורה, אבל אני לא יודע איפה זה. והוא מצטט כל מיני רמב״נים שלא קשורים בכלל לזה, ומשום מה נשמט ממנו הרמב״ן בפרשת אמור, שאומר את הדברים בצורה ברורה וגלויה. הרמב״ן הזה מחדש חידוש גדול, לא אמרו אותו לפניו, וכל מי שאומר אותו אחריו מצטט את הרמב״ן. אז נקרא את הרמב״ן בפנים, והרמב״ן בונה את דבריו על מדרשי הלכה, לא על התלמוד שלנו ולא על המשניות שלנו. מדרשי הלכה נמצאים בשלושה מקומות, במחילתא דרבי ישמעאל, כתיסא, במחילתא דרשב"י ובספרא. בואו נראה את זה, כי יש הבדלים בין המקורות. במחילתא דרבי ישמעאל כתוב, אך את שבתותיי תשמורו. למה נאמר? לפי שהוא אומר, לא תעשה כל מלאכה. אין לי אלה דברים שהם משום מלאכה. דברים שהם משום שבות מיני, או שבות, תעמוד לומר, אך את שבתותיי תשמורו להביא דברים שהם משום שבות. לכן המחילתא הזאת קשה מיני ובה. היא אומרת בעצמה שזה דברים משום שבות, והיא אומרת, מאיפה לומדים את זה מהתורה? במחילתא דרשב"י, עוד יותר מודגש, אין לי אלא מלאכות ותולדות שהם אסורים, מנין לאיסור שבות, תמוד לומר כל מלאכה, עכשיו שימו לב, יכול יהיו חייבים חטאות על איסור שבות, ועד כדי כך שהמחילתא דרשב"י אומרת, אם אתה לומד את זה מהתורה, אולי יהיה חייב חטאת, תמוד לומר מלאכה, מלאכה מיוחדת חייבים עליה חטאת, והם חייבים על איסור שבות. המקור השלישי הוא בספרה, וגם הוא מאוד מאוד מעניין, כי הוא מעתיק משנה במסכת ביצה, לא יודע מי מעתיק את מי, אבל יש פה רשימה שמופיעה גם במשנה במסכת ביצה. אין לי אלא מלאכה שחייבים על מינה כרת, מלאכה שאין חייבים מינה כרת, מיניים שלא יעלה באילן, לא ירקב על גבי אימה, לא ישוט על המים, לא יספוק, לא יתפח, לא ירקד. כל הרשימה הזאת נמצאת במשנה בביצה, כשהכותרת שם זה שבות בפירוש. תמוד לומר שבתות שבות, אין אלא שביתת רשות, שביתת מיצה מיניים זה המשך המשנה בביצה. לא יקדיש ולא יעריך ולא יחרים ולא יגביה ולא יתרום ולא יעשר ולא יקדש ולא יגשר, יגרש ולא ימהן ולא יחלוט, יש פה כמה תוספות בודדות, אבל כעיקרון זה הרשימה של המשנה, ולא יבם ולא יבדן את המשנה, תמוד לומר שבתות שבות. אז אם כן יש לנו שלושה מדרשי הלכה, שמחפשים מקור מהתורה לשבות. והרמב״ן עוסק בזה. אומר הרמב״ן, מצטט את המחילתא, אבל בפסקה השנייה, לא נתברר לי זה.
אני לא יודע למה התכוונו מדרשי הלכה. אם תאמר שיסמכת, כמובן האפשרות הראשונה לומר, יסמכת, כלומר זה באמת הכל דרבנן, אבל מחפשים לזה רמז בפסוק. אז הוא אומר, הלשון לא נראית לו. איך ייתכן לומר דברים שהם אסורים משום שבות של דבריהם, מניין שאסורים מן הכתוב? יש פה איזו סתירה במשפט עצמו. בדרך כלל אתה יכול לשאול מניין שלא עולים באילן. אז אתה אומר, אתה מביא אסמכת. אבל אתה מנסח את זה מניין לדברים שהם מדרבנן, מניין שהם מהתורה. זה ניסוח שהוא סותר את עצמו. ודרך האסמכתות, לשנות שהם מהתורה, לא שיאמרו דבר זה שהוא מדברי סופרים, מניין שהוא מן התורה. אבל היה לו לומר, דברים שאינה מלאכה מניין, תאמרו דבר שבתו, ואז הייתי אומר שזה אסמכתה. אז הרמב"ן שואל שאלה לשונית. אני מוסיף על זה שאלה אחרת, מהלשון שמכיל את הדי רשבי. הוא מביא אותה הרמב"ן אחר כך, אבל לא מדייק את הדיוק הזה. מה פירוש שיכול יהיו חייבים חטאת על איסור שבות? אם זה אסמכת, אז מה השאלה הזאת? ממתי חייבים חטאת על אסמכת? אסמכת זה רק רמז כדי לזכור שיש לזה שורש בפסוק. מה פתאום יהיה חייבים חטאת? אם באמת המכילתא דרשב"י הבינה שזה אסמכת, כמו שהרמב"ן מעלה אפשרות, אז למה הוא אומר את מניין שחייבים חטאת? ובסוף הקטע אומר, ואף על פי שאלה הברייתות חלוקות בלשונה מדרשם, שם על דבר אחד התכוונו, להביא אסמכת לשיעור דרבנן. טוב, אז עם קושי אפשר להגיד שזה אסמכת. אבל הוא מעלה אפשרות שנייה. האפשרות השנייה שהיא מעלה היא מרתקת, ונראה בהמשך שהיא קריטית דווקא לימינו אלה. נראה לי. שהמדרש הזה לומר שנצטווינו מן התורה להיות לנו מנוחה ביום טוב אפילו מדברים שאינם מלאכה. לא שיתרח כל היום למדוד התבואות ולשקול הפירות והמתנות ולמלא החביות יין ולפנות הכלים והאבנים מבית לבית ממקום למקום. אם אתה עיר מוקפת חומה ולתי הנעולות בלילה שהזינה כרשות היחיד יהיו עומסים על החמורים ואף יין וענבים ותאנים וכל מצה יביאו ביום טוב ויהיה השוק מלא לכל מכך וממכר, תהיה החנות פתוחה והחבנים מקיף שולחנים על שולחנם והזהובים לפניהם, הפועלים משכימים למלאכתם ומזכירים עצמם ככל לדברים הללו, שכל זה אין בהם משום מלאכה. כן, אתם רואים את האירוניה ברמב"ן, תאר לנו יום שבת שלא עוברים בו על אף מלאכה דאורייתא, למכור, לקנות, לקחת כסף, לנדוד, לפנות כלים, כל הדברים האלה, זה שבות, זה לא איסור מלאכה מן התורה. ואז לכך אמרה תורה שבתון, שיש יום שביתה ומנוחה, לא יום טורח. וזה פירוש טוב ויפה. כן, הרמב"ן מרוצה מהפירוש הזה, והוא חוזר עליו כפי שאמרתי בדרשה לראש השנה. הריטב"א, תהפכו את הדף במקום מספר 9, וברם צריך עד למדה וכל מי דאברינה וכל דוקטה שבות דרבנן, לאו למימרא שאין לנו שבות מן התורה כלל. אם כן, נמצאת שבת ככל מן התורה, שהחנויות פתוחות, נוצרות תבואה ויין, טלטלים חפצים, ממש לשון הרמב"ן, דרך קרמי, מודדים ושוקלים ומדין, ומונים. ואינו בדין שעשרה תורה הוצאה כגרוגרת והתירה עמל הגדול הזה, שאם כן, איזה יום מנוחה. אלא כך עיקרה של דברים. בכלל מצוות עשה שבות של תורה, לשבות ממלאכות, יש לשבות מכל שבות דרך כלל, שלא לעשות שבת ככל. אבל בכל פרט ופרט כאביד לבזעיר בעדך, אבי שבות דרבנה. נמצא שיש לשבות עיקר מן התורה. עכשיו מוסיף הריטב"א והערה חשובה מאוד, שאנחנו לומדים את זה עכשיו בפרק רבי אליעזר דמילה. לפיכך העמידו בו חכמים דבריהם במקומות הרבה לדחות מצווה של התורה. אנחנו נלמד בפרק רבי אליעזר דמילה שהזמל חכמים העמידו דבריהם במקום תורה, במקום קראת, אפילו לא להביא אותו דרך קרמלית. למה? הרי זה רק שבות. אז הריטב"א אומר, כי יש לו עיקר מן התורה. אילו לא היה לו בכלל עיקר מהתורה, הם לא היו מעמידים את דבריהם. אבל כיוון, זה חידוש של הריטב"א, אבל כיוון שיש בסיס לדבר הזה מהתורה, שלא כל היום לסחוב דרך קרמלית, אז לכן, וזו מרגליות שבידינו מדברי הרמב"ן.
בלי מורנו זצ"ל. אבל אם כן, חידוש גדול, קודם כל, בפירוש המצווה. אז הרמב"ן מפרש את המצוות עשה של תשבות, לא כהניגוד של עליו, כלומר, לא תשבות פירוש לא תעשה מלאכה, אלא תשבות אומר משהו אחר, בלי קשר ללא תעשה מלאכה. יש הוכחה מפורשת מהרמב"ם, לא כך. ובהמשך נדון מדעת הרמב״ם, אבל בספר המצוות יש הוכחה מפורשת, והרס"ג שיוצאנו בספר המצוות יש הוכחה חד משמעית ניצחת נגד הרמב״ם. הרמב״ם כשהוא מנסח את המצווה, המצווה עקוף נ"ד, שציוונו שנשבות בשבת, והוא רואה התברק, וביום השביעי תשבות, והנה נכפה על מצווה זו פעמים, ובהר לנו יתעלה שהשביתה מן המלאכות היא. הוא מדבר על השביתה מהמלאכות, בפירוש. ברב סעדיה גאון זה מוכרח, כי רב סעדיה גאון בספר המצוות שלו, יש לו שיטה שהוא אומר אותה בחתימת הספר, שהוא לא מונה גם עשה ולא תעשה אם הם אומרים אותו דבר. אם המשמעות של העשה והלא תעשה היא אותה משמעות, הוא מונה אותה מצווה אחת. אם המשמעות היא שונה, הוא מביא שתי מצוות, הוא מביא דוגמה. לא לאכול חמץ ולאכול מצה, זה לא אותה משמעות. הוא יכול לא לאכול חמץ, וגם לא לאכול מצה, לאכול אורז או דברים אחרים. אז לכן צריך גם לה וגם עשה, והוא מונה את זה לשתיים. אבל מצוות שהעשה ועליו אומרים אותו דבר, הוא לא מונה משתיים. ולכן בשבת, הוא לא מונה מצוות עשה של תשבות. כי לשבות זה לא לעשות מלאכה, זה אותו דבר, למה למנות את זה לשתיים? אילו הרס"ג היה סובר, שיש במונח תשבות משהו שאין בלא לעשות מלאכה, הוא היה חייב למנות את זה. אין חריגה לאורך כל הספר מהכלל הזה. כל אורך הספר הכלל הזה תקף, שכאשר העשה אומר בדיוק מה שאומר הלא תעשה, הוא לא מונה אותו. ואילו כאשר יש בעשה דברים שאין בלא תעשה, הוא מונה אותו. אילו היה סובר ששבתון יש בו משהו חוץ מלא לעשות מלאכה, לא צריך למנות את זה כעשה. הרמב״ם לא כך שיטתו, הוא תמיד מונה גם עשה וגם לא תעשה, למרות שהם אומרים את אותו דבר. אבל הרמב״ם אומר פה ממלאכות, המילה מלאכות מופיעה פה בספר המצוות. אבל בהמשך נדון בהרחבה מה שיטת הרמב״ם. אז אם כן, זאת שיטת הרמב״ם, כפי שאמרתי, שהוא אומר אותה פעמיים, גם כאן וגם בדרשות. עכשיו צריך להבין, למה מתכוון הרמב״ם? והשאלה הזאת היא קריטית, היא מאוד מאוד חשובה. האם הוא מתכוון לתורח, דהיינו למנוחה, שבת ניתנה למנוחה. ונכון שבדרך כלל כשעושים מלאכות אז אין מנוחה, אבל לפעמים אתה יכול לא לעשות אף מלאכה וגם אין לך מנוחה. והתורה רצתה שאדם ינוח בשבת, ואם יש תורח, אז זה לא מנוחה. כלומר שהנקודה העיקרית פה היא התורח. תחזרו לרמב"ן ותראו שהוא אומר את זה. בהתחלת, ונראה לי שהמדרש הזה לומר, מצווים שיהיה לנו מנוחה ביום טוב. מנוחה. גם בריטב"א וגם בסוף הקטע, לכך אמרה תורה שבתון, שימו לב, שיהיה יום שביתה ומנוחה, לא יום טורח. אז אם כן, בשני המקומות האלה, בהתחלה ובקטע, בסוף הקטע, הוא מדגיש את הנקודה של טורח. שזה לא מנוחה, למען ינוח המטרה של השבת היא גם מנוחה. אנחנו רואים בתפילה, יום מנוחה ודושה, למחה נתת, לא רק קדושה, גם מנוחה. וזה לא יהיה מנוחה, כלומר, לפי שני הדגשים האלה, הבעיה היא התורח. גם בריטב"א שראינו קודם, הוא אומר כך, אינו בדין שאסרה תורה הוצאה כגרוגלת, והתירה העמל הגדול הזה, שאם כן אין זה יום מנוחה. אז אם כן, גם הריטב"א, גם הרמב"ן משני מקורות, מדגיש את הנקודה של מנוחה, של עמל. ולכן, לפי זה, אם אדם באקראי יפתח את החנות שלו, או באקראי יעשה איזו פעולה מהפעולות פה שהרמב"ן מונה, זה לא עבר על העשה. אבל אם הוא עשה את כל התיאור שהוא מתאר, הניס, עבד, קשה, אז זה תורח, הוא עובר על העשה. שבתון ולנוח. זה מה שאומר הרמב"ן. כמובן שהקושי הוא איך מודדים את זה. אנחנו עסקנו הרבה כל החורף, כל מלאכה בדיוק איך מודדים אותה. הלכה צריכה להיות קבועה, מוגדרת.
מה זה תוח? אחד מתעייף במסע של 10 קילו, אחד ב-100 קילו, האם אנחנו נגדיר הגדרה אחת לכולם, או הגדרה לכל אחת, אחד ואחד? כן. אולי דווקא לא צריכים את ההגדרה הזאת, אולי דווקא צריכים את ההגדרה הזאת, דווקא צריכים את ההגדרות כאשר זה לא תעשה, כאשר מחזים משהו, חטא, או אפילו מודע. יכול להיות, יכול להיות כדבריך וככה יוצא, כי ברור שאין פה, אי אפשר להגדיר הגדרה ברורה אם הוא מזיע, אם הוא צריך, מה בדיוק ההגדרה, אבל תורך, זה מה שרואים. זאת אפשרות אחת להבין בדברי הרמב"ם. אבל יש גם אפשרות שנייה שיוצאת מהתיאור הזה של הרמב"ן. בהתחלה הוא אומר, להיות מנוחה, לא שיתרח כל היום. אחר כך הוא כותב, ותהיה החנות פתוחה, והחנוונים מקיף, והשולחנים השולחנם, וזובים לפניהם, ויהיו הפועלים משכמים למלאכתם, מזכירים עצמם כחול לדברים אלו וכזה בהם. פה אפשר להבין הבנה אחרת, שלא הנקודה של התורח בלבד, אלא הנקודה ששבת נהפכת ליום חול. התורה רצתה שנקדש את השבת מכל הימים, נבדיל אותו מכל הימים. איך, מה זה נקדש? נבדיל אותו, שיש שונה. לא שיהיה כמו יום חול, אם החנות פתוחה כמו ביום חול, הפועלים עובדים, החנוונים, יושב בקופה שלו, מקבל כסף, מוכר, קונה. אז יכול להיות שנקודת הדגש פה זה לא התורח, אלא ששבת מהפכת ליום חול. וייתכן ששני המרכיבים חשובים, גם תורח וגם שזה נהיה כמו יום חול. למה אני מתכוון? מה יהיה אם באמת יש עבודות שהן לא תורח? הם לא מאמץ, הם לא תורח, הם לא מעיפות, הם לא עמל, אבל זה מה שהוא עובד בחול, גם כזה, הוא עושה את הכל, הוא סוחר, הוא לא מתאמץ, הוא יושב בחנות, ליד הקופה, והמוכר מוכר, והקונה קונה, והחנות פתוחה. אומר הרמב"ן, זה נהיה יום חול, זה לא שבת, זה לא יום שבת, לא מופרש כשבת. אז שאלה האם המרכיב העיקרי פה זה התורח, או המרכיב הוא שזה הפך להיות ליום חול, או שניהם, גם זה וגם זה. אבל ברור שהרמב"ן לא מתכוון שכל פעולה של שבות הופכת להיות דאורייתא. הרמב"ן לא מתכוון שמישהו ימכור חפץ לחבר שלו, הוא יעבור על שבתו. לא. מתכוון אם הוא יפתח את החנות שלו רגיל, וישב שם ימכור ויקנה, ויתרח, אז הוא עובר על שבתו. אבל אם הוא עושה פעולה אחת של מכירה או של קנייה, הוא יעבור על דרבנן, ברור. ולכן הרמב"ן לא חולק על כל המשנה בביצה שאומרת שהכל דרבנן, ובזה הוא מסביר את ההבדל בין המשנה לבין מדרשי ההלכה האלה. המשניות מדברות על כל פעולה בפני עצמה היא שבות, איסור דרבנן. אבל בהקשר מסוים יהפכו השבותים האלה לאיסור שבתון. זה לא סותר. כל פעולה כשלעצמה היא שבות, כמו שאומר הריטב"א. אבל אם תגבש יום כזה שיהפוך ליום עבודה, זה כבר עוברים עד שבתו. למה השאלה הזאת חשובה ולמה אני כל כך מתעכב עליה? כי היא מאוד נוגעת לימינו. היום, עוד לפני 35 שנה, נתן בישיבה שיעור פרופסור לב, זיכרונו לברכה, המייסד של מכון לב, והיינו עוד, נדמה לי במישור, או מיד כשעברנו לפה, נדמה לי במישור. והוא נתן שיעור ואמר, תוך כדי שיעור, נתן שיעור על גרמה בשבת, ותוך כדי שהוא אמר, אני יכול, אז הופתענו מזה, אבל היום כולם מבינים את זה, אני יכול ללכת עם הטלית לבית כנסת בבוקר ולהפעיל את כל המפעלים במדינת ישראל, ואני יכול לחזור עם הטלית אחרי צהריים ולכבות את כל המפעלים. אני עובר על יד חיישן, כל המפעלים דולקים, עובדים, כל המכונות עובדות, הכל עובד, אני חוזר, הכל כבד. ככה הוא מראה את זה, אני אומר, לפני 35 שנה. היום אנחנו יודעים שהדברים האלה ייתכנו, המכונית האוטונומית או האוטומטית, ברור שהיא תהיה תוך 2, 3, 4, אני לא יודע, אבל היא תהיה. והשאלה הזאת היא חשובה מאוד מאוד. אם יצליחו באמצעים טכנולוגיים לאפשר לעשות המון דברים של חול, בלי מלאכה, בלי אף מלאכה, אתה לא תיכשל באף מלאכה. ובאף שבות לרבנן גם, כלום. האם נוכל להכניס פה דברי הרמב"ן?
אז לכן מאוד חשוב לדקדק ברמב"ן, האם הנקודה היא התורח, או הנקודה שהיום אתה הפכת את השבת ליום חול, כי אתה בעצם עושה היום מה שעשית אתמול, מה שעשית שלשום, באמצעים מסוימים, המצאת איזה המצאות שמאפשרות לכתוב ולהפעיל מכונה ולמדוד ולשקול ולנקור, בלי לעבור על אף מלאכה. השאלה אם אנחנו נכנסים פה למסגרת של הרמב"ן. נכון, בוודאי. נצטרך לשאול את כל השאלות האלה, מתי זה הופך את זה להגדרה של עוד שאלה? בגלל אולי ההפך, זה עושה לי יותר נוח, יותר מנוחה. שאלה הראשון שבאחרונים שהעלה את השאלה הזאת והשתמש הרבה ברמב"ן הזה הוא חתם סופר. אגב, החתם סופר השתמש הרבה ברמב"ן על התורה, הוא מיוחד בזה. הוא הרבה, בתשובות שלו, רמב"ן התורה מוזכר פעמים רבות, והוא זה שאומר, שאלו אותו שם מהונגריה, במקום שהוא היה, התחילו חיוונים לפתוח חנויות בצורה מותרת, ושאלו אותו האם הרב של המקום, האם זה שעשה את זה עבר על איסורי דרבנן, ואז הוא לא מומר, ואפשר לשתות מהיין שלו ולא צריך לנדות אותו, או שהוא עבר על איסור דאורייתא, ואז הוא מומר לשבת, הוא בא לשבת כמו מומר לעבודה זרה, שאינו יין נסך ודברים חמורים מאוד יש לו, מי שמחלל שבת. כך לומדים מהפסוק, שומר שבת וחללו, לומדים שם שוקה שבת לעבודה זרה. אז החתם סופר מביא לו את הרמב"ן הזה. אומר, הרמב"ן הזה מוכח שהאיש הזה עבר עבירה דאורייתא, לא עבר עבירה דרבנן. עבר עבירה דאורייתא של תשבות, שהיא מצווה בשבת, מלא הוא מומר לדאורייתא, הוא לא מומר לדרבנן, הוא מומר לשבת דאורייתא. ואז חתם סופר מביא דוגמאות אחרות, אבל כל מדבר הוא מחלות, והוא אומר שם, אם אתה פתח את החנות ומכר משהו, זה לא הרמב"ן, אבל אם החנות תוכל לו כמו ביום רגיל, והוא מוכר וקונה, זה בדיוק הדוגמה של הרמב"ן, מה נביא את הדוגמה הזאת? אז הוא עבר על דאורייתא, אם הלכה כרמב"ן, אבל החתם סופר מניח פשוט את הרמב"ן הזה, ואומר את זה, אחר כך הוא דן לגבי נסיעה ברכבות של גויים, באופן קבוע, בצורה שלא עוברים באיסור, האם גם זה נכלל בכלל הרמב"ן הזה. בכל אופן, מי שעשה יישום לרמב"ן הזה, זה החתם סופר. עכשיו, לפני, אני לא רוצה קודם כל שנברר את העניין לאשורו. אז אמרתי שזה רמב"ן בשני מקומות. אגב, הרמב"ן בהשגות לספר המצוות לא אומר כך. הרמב"ן בהשגות לספר המצוות, בשורש השני, כותב, וכן שבות דשבת, בימי עזרה ובדינו תקנו. כעניין שכתוב, הצורים השבו בה, מביאים דג וכל מכר, ומוכרים בשבת לבני יהודה וירושלים, כמו שאמרו, בימי נחמיה בן חכליה, נשנית מזלה זו, כל זה חומרה וקבלה שקיבלו עליהם ועשו סייג לתורה, וכולם מדרבנן הם ללא ספק. הרמב"ן שם אומר, זה הכל דרבנן, למכור ולקנות, בכלל לא מזכיר את הדברים שבפירוש התורה ושבדרשה, הוא תופס את זה כדרבנן ללא ספק. אבל בשני, גם פה ראינו שהוא מביא שתי דעות, לא דעה אחת, הוא מביא, רק הוא אומר את הפירוש יפה ונכון, ותלמידיו אימצו את זה. עכשיו אני רוצה להביא הוכחות מה דעת הרמב"ם. מה דעת הרמב"ם בשאלה הזאת? כמובן ששאלה הזאת חשובה לפסק הלכה, גם אם יש רמב"ן, בסדר, זה עוד לא אומר שכך הלכה, גם אם נבין שתורח או לא להיות כמו יוחו, ונניח שנצליח להגדיר את זה, האם הלכה כמו רמב"ן? אולי רמב"ם חולה. אז קודם כל הבאתי לכם מספר המצוות, בסדר, עוזר מספר המצוות, הבאתי רס"ג מספר המצוות, אבל משנה תורה. אז יש לכם במקור מספר 5, הרמב"ם בשבת פרק א', נאמר בתורה תשבות, אפילו מדברים שאינם מלאכה חייב לשבות בהם. ודברים הרבה הם שאסרו חכמים משום שבות. מהם דברים אסורים מפני שהם דומים למלאכות, מהם דברים אסורים גזירה שמא יבוא בהם איסור סקילה ואלו הם. אין ספק שהרמב"ם מתייחס פה למדרשי ההלכה. אם היה מתייחס רק למשנה ולגמרא, הוא לא היה פותח בהקדמה הזאת נאמר בתורה תשבות. הוא היה אומר, חכמים גזרו, שלא יבוא לידי מלאכה וכן הלאה. הוא מתחיל, נאמר בתורה תשבות, כן?
הביטוי הזה הוא צריך ברור. מה פוש? נאמר בתורה תשבות, אפילו זה ישנה מלאכה, לכאורה זה ממש דברי הרמב"ן. אחר כך הוא אומר דברים הרבה הם שעשו חכמים משום שבות. איך מיישבים את שני המשפטים האלה יחד? אז המגיד משנה התלבט בזה, והוא מביא שני פירושים. פירוש ראשון, כוונת רבנו היא שהתורה אסרה פרטי המלאכות המבוארות, על פי הדרך שמתבררו ענייניהם ושיעוריהם, התוכן והשיעור, ועדיין היה אדם יכול להיות עמל, גם פה הנושא של עמל, בדברים שאינה מלאכות כל היום, לכך אמרה תורה תשבות, וכן כתב הרמב"ן בפירוש התורה. אז אם כן, המגיד משנה בפירוש ראשון, אומר שזה הרמב"ן, כתוב פה הרמב"ן, ובאו חכמים ואסרו הרבה דברים. הלכה משנה הבין שהמגיד משנה מתכוון לומר שהתורה נתנה רשות לחכמים לקבוע מה כלול בתשבות. יש לנו הרבה דברים כאלה, לא הרבה, אבל יש לנו כמה וכמה מקומות כאלה, אבל בכל המקומות האלה דינם כדאורייתא, לא כדרבנן. כלומר, כשהתורה נתנה רשות לחכמים, אחרי שהם קובעים, הדין של זה דאורייתא. אומר הלכה משנה, זה לא כך בכל הרשימה שהרמב״ם מביא, אם יש ספק, הולכים לכולה, זה דרבנן, זה לא דאורייתא. ולכן הלכה משנה מתלבט ומציע פירוש מאוד דחוק בדברי הרמב״ם. אבל מגיד משנה מביא פירוש שני, או תהיה כוונת רבנו, שיש רשותים סמך מהתורה, מתישות, וזה דרך אמרה לתושבה וחיתה. אפשרות שנייה, שהרמב״ם מתכוון לאסמכתא, נאמר בתורה, הכוונה אסמכתא, לא שזה המקור לתשבות, למען ינוח, לא, זה אסמכתא בעל. טוב, אז קשה להוכיח, כפי שראינו, המגיד משנה מביא שתי דעות, אבל עכשיו אנחנו נרצה להביא הוכחה ניצחת, מוכרחת, מה דעת הרמב״ם. הרוג הצ'ובר הולך חזק עם שיטת הרמב״ם, ומביא הרבה ראיות, וטוען שזאת דעת הרמב״ם, אבל מי שיראה כל הראיות שלו הן אסוציאטיביות, ואפשר להתווכח על כולן, זה כדרכו של הרוג הצ'ובר, מביא הרבה אסוציאציות, אבל ראיה אחת, מכל הראיות היא באמת סוגיה שממנה יש ראיה. אז בואו נתבונן בראיה הזאת, אחר כך נדחה אותה. תראו, כתוב לכם צופנת פענח בעמוד השני למטה, ותרחה גדולה לשיטת הרמב״ם אסורה מן התורה משום שביתה. ותוספות, מועד קטן, מסתפק בזה. צריך עיון, אם תורח בלא מלאכה אסור, זה דברי התוספות. אז אומר הצופנת פענח, הרמב״ם ודאי סובר שזה אסור, הוא שולח אותנו להלכה שקראנו עכשיו, כן? ההלכה שקראנו עכשיו זה לפי הפירוש הראשון של המגיד, שנאמר בתורה תשבות, אז הוא מבין כמו הפירוש הראשון, זה תרחב. אבל הוא מבין ראיות, ואחת הראיות היא גמרא בעירובין. בואו נבדוק את הראיה הזאת, היא ראיה מאוד מאוד מעניינת. הגמרא בעירובין דנה, אם נפל על העירוב, גנה. הרי כל הראיות של עירוב תחומים, שהוא יכול לאכול אותו בשבת, כי זה הבית שלו. אבל אם נפל עליו גל, הוא לא יכול לאכול אותו. או תרומה ונתמת, המשנה מביאה כמה דוגמאות, שהוא לא יכול לאכול. אז זה לא עירוב. כסק הדעתך, דהי באי, מצי שקילה. למה מתיתי את זה לא כרבי? דהי כרבי אמר כל דבר שהוא משום שבות, לא גזלו עליו בין השמשות. הרי אם נפל עליו גל, זה רק בעיה של שבות. אז אם זה בעיה של שבות, אז בין השמשות הוא יכל לאכול. מספיק בעירוב תחומים שבין השמשות הוא יכל לאכול. אז זה בסדר, אין בעיה. ואת הגמרא, לא. אפילו תמר כרבי לא צריכה דבאי מרה וחצינה. מדובר שצריך מרה וחצינה, מעדר בשביל להוציא אותו. לא, אז מה? אז מה צריך מעדר? עדיין, זה שבות. מה קרה אם צריך מעדר? אז הסתכלו במקור מספר 8 ברשב"א. כתוב במסכת מגילה, לא עולים באילן, לא אוכבים אגבי בהמה, לא שותים פני המים, ואיך חותכים אותו בין לדרשי השבות, בין לדבר משום שלא תעשה. אז כתוב, לא מפקחים מגל, לא עולים באילן, לא אוכבים. שואלת הגמרא, אשתא דרבנן אמרת לו, דאורייתא מבעיה? אם אמרו לא לעלות באילן, שזה איסור דרבנן לא עושים בשביל שופר, כי חכמים העמידו את דבריהם, אז איסורי דאורייתא עושים? על איזה איסורי דאורייתא מדובר פה? איך יגרם על מסורת? פרש רב יצחק אבן גיאזלן, דפיקוח הגל, אבל דאורייתא. כתוב שם, לא מפקחים את הגל,
אגב, סתם דבר לשוני, לפי דעתי זה המושג פיקוח נפש. מה זה פיקוח נפש? פיקוח נפש דוחה שבת. כי המשנה הראשונה של פיקוח נפש היא בגל, שמישהו תחת הגל ומפקחים את הגל. המילה מפקחים זה בארמית, זה בתרגום, זה מפרדים, עת לכנוס אבנים ועת להשליך, התרגום מפרש לפקח. אז פיקוח נפש, כי המקור הראשון של פיקוח נפש בשבת היה לפקח גל, זה הרב בסוגרן. אז הוא אומר, זה מלאכה דאורייתא. וזאת שאלת הגמרא, למה צריך להגיד לבקח את הגל? אתה כבר אמרת שאפילו לא עולים בעילה ולא רוכבים על בהמה שזה רבנן, כל שכן לבקח את הגל, ואינו מחובר בעיניי, חדה. זה פיקוח הגל, טלטול באלמאו. זה אם ישאל בניין, משום סותר, לא קרי לגל, אלא כותל קרי לי. אז מה, איזה דאורייתא? ומי הוא? אולי הוא מתכוון, אפשר לעוק מדגל, דבאי מרב החצינה. אז מה יש? כאותה ששנינו בעירובין, נפל עליו גל. ואמריה בגמרא, ואיבא אישה כנראות את זה לא קרבי, והיא קרבי אמר כל הרשות, לא גזר עברת רשות, אפילו כתב הקרבי, לא צריכה, דבאי מרי וחצינה. אז רואים שבמרי וחצינה זה דאורייתא. מי הוא? הקטי קשה? למה תניתי נחי קטני? אין מפקחים עליו את הגל והם מעבירים את התחום ולא עולים באילן? ברשת אני מפקחים, הדלת אני לא עולים באילן. כי אני הכי אמר, זו ואיצך לומר זו קטני. עד רבה, והם אמר זו ואף זו קטני. ורשי פרש דורכבים אגבי בהמה זה הכוונה דאורייתא, וגם זה אינו נכון. והנכון שלא גנסים עליו. טוב, אז הרשב"א בוחק את הגרסה, אבל בתוך הדיון שלו הוא אמר, אולי זה הגל עם מרב החצינה, לזה הריץ גאות התכוון שזה איסור דאורייתא. איזה איסור דאורייתא יש לפקח גל במרב החצינה, אם זה לא סותר, מה יש בזה? מה יש בזה יותר משבות? מה ההבדל אם בידיים או במרב החצינה? אומר הרוגת שאומר, כי זה תורך, ולכן זה דאורייתא, וזה מה שהתכוונה הגמרא בעירובין. וזה מה שהתכוון הרשב"א, להסביר את הריץ גאות, שדבר שהוא תורך לעבוד, כמו ביום חול, עם מעדר, מגפה, זוריד אבנים, זה לא מלאכה, וזה תשבות, זה הרמב"ן. ראה הרוגת שובר, יש לנו ראיה, מגמרא מפורשת לרמב"ן, שדבר שהוא תורך אסור, כי אחרת איך מסבירים למה במרא דחצינא, מפשט הגמרא זה דאורייתא, והרשב"א אומר שלזה התכוון הריץ גאות, למה? למה זה דאורייתא? כן. למה בלי מערב וחצינה זה לא תורה? פחות עובדין דחול. כשאתה מוציא בידיים אבנים, זה לא כמו תביא מעדר, מגפה, אתה כאילו פועל, אתה הפכת להיות פועל ביום שבת. זה כמו יום חול, זה לא סתם... אתה לא אומר, זה כזה שזקוק למערב וחצינה. אם זה גל קטן, שעכשיו עם הרגל, אז זה לא תורה. גדול, תורה. זה גדול, זה צריך מערב וחצינה. אז זה תורה. כן, אבל איך אפשר להגיד את זה מלאכה? איזה מלאכה יש פה? זה חופר, כי הגל נפל עם הפער, עם הבנים, ונהיה כמו קרקע. זה יותר נחפור בשביל לא... אולי, בכל אופן הרוג הצ'ובר אמר, מכאן ראיה מוכחת לרמב"ן. אבל ראש הישיבה הרב רבינוביץ' ביד פשוטה, אני שירגתי מדעתי שהוא התנגד ל... גישה הזאת, ובאמת מצאתי שאני צודק, והוא אומר, ממקום שבאת, אמור לך ההפך, בוא נראה איך הרמב"ם פוסק את הגמרא בעירובין. לא, לא, הרמב"ם. בוא נראה איך הרמב"ם פוסק. הרמב"ם במקום שבע, נפל על העירוב גל מבעוד יום, אם יכול להוציאו בלא עשיית מלאכה, הרי זה קשר, שמותר להוציאו בין השמשות שישה קריאת העירוב, ואם נפל עליו גל, משחשך הרי זה עירוב, ואף על פי שאי אפשר יותר עשיית מלאכה, כיוון שזה משחשך. כן, הרמב"ם לא כתב מרא ולא חצינה ולא, הכל הוא תמה, האם זה כן מלאכה או לא מלאכה, זה כבר תבדוק כל מקרה, כמו שאלת אולי חרישה, אולי סותר, הרמב"ם לא נכנס לזה. הוא אומר, השאלה היא, אתה עושה מלאכה או לא עושה מלאכה? אומר הרב רבינוביץ, ואני יודעתי בצדק רב, שבדיוק הרמב"ם רצה להימלט מזה. ולא תגיד שעצם מוצאת הגל זה איסור בשבת, אלא יש בזה מלאכה.
איך הוא לא נכנס לפרטים? כי יכול להיות כל מיני סוגים, כל מיני מקרים, הוא לא נכנס למקרים. אבל הוא מגדיר חד משמעית שזה תלוי במלאכה, ויכול להוציאו בלא עשיית מלאכה. הוא לא אמר אם יכול להוציאו בלא מערחצינה, או אם במערחצינה. הוא שינה את הגמרא, שינה את לשון הגמרא. הוא הכניס במקום זה מלאכה או לא מלאכה. זאת אומרת שהרמב"ם פירש את מערחצינה כמלאכה. איזה מלאכה? הוא לא גילה לנו. אבל הוא פירש את זה בפירוש כמלאכה. אז כאן, מה שהצופלת פענח טוען, שזאת שיטת הרב והמביא ראיות, השאר הראיות אפשר לדחות אותם בקלות. אבל הראיה הזאת, אומר הרב מינוביץ, שדווקא משם הראיה הפוכה, שהרב לא סובר את זה, ואז זה מזדהה כמו שאמרנו בספר המצוות, שהרב אומר שתשבות זה תשבות ממלאכה וכן הלאה. אגב, מצאנו לזה פנינה ברב קוק, סליחה, הרב, הרב לא אומר שהתשבות אין לו דין דאורייתא, יש לו דין של הפרטים, זאת אומרת, יש דין דאורייתא לשבות. ודאי שמצוות עשה דאורייתא. לא, אבל אתה... לא של הרמב"ן. לא, אבל השאלה אם רק שמגבילתה למייס הזה... מלאכה, כן, זה מה שהוא אומר. הרב לא שלו, אני חושב. לא, זה מה שהוא אומר. ככה הוא מסביר את ההלכה הזאת שקראנו. ‫הוא מביא את הרגד משנה. ‫הוא אומר, בעצם, הרמב"ם יסכים לרמב"ן ‫בלי שיהיה איסור דאורייתא ‫על כל פרט ופרט, ‫אלא רק מצוות עשה לבכות. ‫גם ברמב"ן אין איסור ‫על כל פרט ופרט. ‫כן. ‫-לא, הוא עובר על איסור דאורייתא. ‫אני לא ככה, טוב, אני... ‫השאלה אם יש פה לב הבא... ‫טוב, זה לא משנה, העיקר, ‫אני הבאתי לך מספר המצוות, ‫והבאתי לך מההלכה, ‫שהוא אומר מלאכה. ‫בסדר. זהו, זה מוריד, מפיל את הראייה מעירובין, חד משמעית. לא, כי... הרב כתב ביד פשוטה, נראה יותר שהוא כן... אני לא ראיתי ככה, אבל בסדר, לא רוצה עכשיו על המקום להתברר, זה גם לא זה מה שמשנה לי עכשיו, משנה לי הראייה מעירובין. כי אם זה ראייה, אם צודק הרוגת שעובר, זה ראייה מגמרה מפורשת. כלומר, כי באמת קשה למצוא את המלאכה במערה וחצינה, וגם מהרשב"א, אתם רואים שהרשב"א כשמדבר על נגיד סגיעה, אומר, האם זה סותר? לא, בגל אין סותר. והוא לא אומר מה קרה במערה וחצינה, לא אומר מה קרה. כן, כן. לא, אני אמרתי, איך לך היום זה היה? כלומר, לא לשתת הרמב"ן ולא לשתת הרמב"ן, ולא להשיטה עניינית, אפשר לומר שפעולה ספציפית, זה לא פעולה, לפנות גל שלם עם מעדר ומגפה, זה בדיוק מקביל לרמב"ן. זה ממש עבודה, זה עבודה. אם אתה תורח לשבת. זה תרחה וזה כמו יום חול ואתה מבין. זה עבודה של פועל. מה זה משהו אחד? הגל הזה יכול לקחת לו כמה שעות גם. זה עבודה. זה משהו גדול. משהו גדול, לפנות גל, זה לא להזיז כגוגרת ראשו. עכשיו, מעניין פה מאוד, מעניין את ממרה של הרב קוק, לעניין שמיטה בשבת הארץ, פרק א' סעיף ד', כותב הרב קוק, המסכל או המזבל וכיוצא בהן משאר עבודות הארץ, זה דרבנן, טוב, הוא דן שם, אבל אם עשה, אני מקווה שבשנה הבאה נעסוק בזה הרבה בעזרת השם, אבל אם עשה בשביעית בקביעות עבודת הארץ כדרכו בכל השנים, אפילו אם הוא עוסק רק באותן מלאכות שהן תולדות דרבנן, הוא עובר על מצוות עשה דשביתה. דשביתה. והווה איסור תורה. הוא אומר, באמת יש תורה בכלל זה, בכלל גם על כמה איסורים מהתורה. שיש בהם איסורים דרבנן מהסמכתא, שהם מדרבנן רק בעושה דרך הקראי. אבל אם הוא עובר על זה בקביעות, אבא מהתורה, טוב, הוא שם עובר לעניין אחר של קריבה לעריות, אבל אותנו מה שמעניין זה השביעית. הוא לומד את זה מתשבות, מהשביתה בשביעית. אגב, גם פה הרס"ג מגדיר ששביתה זה ממלאכות. אבל שוב, הרב קוק משתמש פה ברעיון של הרמב"ן, שאם אדם מצליח לעבוד את כל השדה, את כל העבודות דרבנן, כמו בשנה רגילה, לדעתו יעבור על תשבות. פה זה לא מצד תרחה. אני לא יודע, קשה לדעת. כן, כן, לשון שזה נראה בקביעות כעבודת הארץ בדרכו שלו. אני לא מצאתי את זה לבד, זה מצאתי במאמר שכתב פרופסור גילת, הסבא של יצחקי. הוא הביא את הראייה הזאת מהרב קוק, ראייה מעניינת, אז אני אומר את זה בשם אומרו.
זה הנושא. אז עכשיו צריך לדון כמה דברים. א', למה בדיוק התכווה רמב"ן, לתורה, כמו יום חול, לשני ביחד, ולהגדיר את זה. ב', צריך לשאול עם הלכה, כמו הרמב"ן. האם אנחנו פוסקים? ג', יש לזכור שהרמב"ן בעצמו הביא שתי דעות. הוא אומר, זה פירוש טוב בתורה, אבל הוא הביא שתי דעות, הוא הביא דעה שזה אסמכתא. והמגיד משנה, אפילו אם נהיה חפי המגיד משנה, הביא שתי דעות ברמב"ן. הוא לא אמר דעה אחת. וכפי שאמרתי לכם, הראיה מגל מהרמב"ם משמע לא כך. ספר המצוות לרמב"ם משמע לא כך. ספר המצוות לרס"ן מוכח לא כך. אז זה דיון שחייבים לעשות אותו כשיבואו לדון בשאלות כאלה שחלילה מצד אחד שבת יכול להיות כמו יום חול, מצד שני יש פעולות ספציפיות שיכולות להקל על האדם. אז השאלה מתי אנחנו עוברים מהגבול הזה לגבול הזה, מתי אנחנו עוברים את המפעיל את כל המפעל במחשבים ובמקום בלי לעבור על איסור כתיבה, בלי לעבור על איסור הבהרה, אבל אתה עושה את אותה עבודה שאתה עושה בכל יום חול, המפעל פתוח והמחשבים עובדים והפועלים נמצאים וקובלים בסקורת, האם זה בדיוק מה שהרמב"ן אומר? וצריך לשים לב לזה, א', לרמב"ן הזה, ב', למה שהוא אומר, מה הנקודה שבו, וג', לשאלה אם הלכה כמותו. עכשיו, אין ספק שיש פה מרכיב של אקראי או לא אקראי, זה כתוב בכל הראשונים. ברור שיש הבדל אם הוא עושה פעולה באקראי לבין הוא עושה אותה כעבודה. עד כמה נגדיר שהחנות פתוחה, אם פתוחה חצי יום או יום, או איך פתוחה, או מה פתוחה, כנראה שזה משהו משולב בין תורח לבין, בדרך כלל עבודה כזאת כמו מאוכל היא מלווה בתורח. זה לא, אני לא יודע על מה הרמב"ן שם פה את היותר דגש על העמל, כי שני הביטויים מופיעים. מופיע הביטוי עמל ותורח פעמיים, כפי שראיתי לכם, ומופיע גם הביטוי שהשבת תהיה כמו יום חול. אז, וגם זה הגיוני, מבחינת ההיגיון, שני הביטויים האלה קיימים, והשאלה להלכה, איך מגדירים אותם, ומתי ביטוי אחד דומיננטי, ומתי לא, וכמובן, אם אנחנו פוסקים את הרמב"ן הזה להלכה, חתם סופר, פסק אותו להלכה. אבל השאלה, אם באמת חייבים לפסוק אותו להלכה או לא, זאת שאלה. אמרתי שהרמב"ן חזר על דבריו בדרשה לראש השנה, זה מעניין, ניסוח קצת אחר, כדאי לראות שם. הניסוח שם הוא קצת אותו דבר. אני אקרא לכם בדרשות הרמב"ן, עמוד רשיות ח'. העיקר כך הוא. שהוזהרנו במלאכות נשבת, בלה וקרת וסקילה, כל עושה מלאכה אחת, אפילו קטנה שבקטנות, שיהב אותו לדע, אנוש קרת ונסקל. כלומר, אל תחשוב שצריך לטרוח, מה לא רוצה שתטעה בו. במלאכות זה לא תלוי בטרחה, מלאכות מוגדרות, אפילו כגוגרת, כמו שאמר ריטבה. והטרחים והעמל, כשאין בהם אב מלאכה אותו לדע, הוזהרנו בהם בעשה דשבתות. והוסיפו חכמים, שבות שלא יטלטל אפילו אבן קטנה. פה חד משמעית הוא מדבר על העמל. העמל והטרחים על התורח ועל העמל, זה מה שהוא מדבר. זהו, אלה הצעת הדברים לפניכם, ואידך זיל גמור. אז שתדעו את הרמב"ן הזה ותצרפו אותו לדיונים על מלאכות.